בלינה, אור? טוב, רק לכבות פה, יש פה, תודה. אנחנו ממשיכים. הם טובים, אה? מצוינים. כן, נכון. הקטע הבא, ביבוף, מאת יוסי הדר. נער ישראלי צעיר מפתח אלטר אגו של קצין נאצי, אנס ביבוף. הוא מנסה לשרוף את ההורים שלו בשל היותם יהודים, ובעקבות כך מאושפז בבית חולים פסיכיאטרי במחלקה סגורה. מקרה קשה. דוקטור זיו היא פסיכיאטרית צעירה שרוצה להוכיח את עצמה ולפצח את המקרה הזה. היא מנסה לטפל בו בנער הישראלי שחושב שהוא קצין נאצי עד לסוף המפתיע. שחקן ושחקנית, אוריה קדוש, עדן גלפנשטיין, בימאי אושר כהן. תודה. שלום, דוקטור. היי דוקטור, סליחה שאיחרת. את יודעת מה השעה עכשיו? כן, אני מצטערת. יש לי מטופל חדש בשבילך. מטופל חדש? ילד בן 17. חושב שהוא נאצי. אנס ביבוף. כן, קראתי על זה בעיתון. את חושבת שתצליחי להתמודד עם זה? כן. ודוקטור זיו, הפעם אל תפשלי. דוקטור. שלום. חיכיתי לך כל כך הרבה זמן בחדר התחוב הזה. שב! בבקשה. די. אל תהיי מגוחכת, דוקטור. קבי. מה שם מפריע? קבי אותה! סליחה? ריח טוב, וירג'יניה, טבק טוב. אז אני כן רואה שאתם מצליחים להבריח את הסיגריות למחנה. נהיית מפורסם. את יהודייה? כתבות בכל העיתונים. אכן יהודייה! מפתיע. מפתיע בהחלט. דוקטור זיו. אני מריח פחד. עיניים שקטות. בוחנות. יש משהו עצבני בפנים שלך. אבל אני לא קולט פחד. אתה לא מפחיד. גם אני חושב ככה. אם תוריד את התחפושת שלך, נוכל לשבת ולדבר בשקט. כולם פוחדים. אבל אני לא זוכר שנתקלתי בך, דוקטור זיו. ביבוף. אנס ביבוף, בית ספר לקציני אס-אס, ברלין, מחזור 1937. היי!
מה את רוצה? לדבר. על מה? השריפה. סתם. שגרה. כמה יהודונים חסרי חשיבות עולים באש. אתה הדקת אותה. אני? בוודאי. למה? כי יהודונים הם כמו מקקים. אבל רגע. איפה אני? מי את? אני הדוקטור שלך. מה, אתה לא זוכר? תציל אותי! תציל אותי! תציל אותי! תציל אותי! תעזוב אותי! סליחה, לא התכוונתי. מתי בפעם הראשונה הרגשת אותו? אמא שלי הייתה מספרת לי סיפורים עליו. על ביבו. היא הייתה מספרת לי על איך שהוא עינה אותה. איך שהוא עינה את ההורים שלה. וככל שגדלתי, ביחד איתי גדל גם ביבו. ספר לי מה היא סיפרה לך. אתם היהודים, היצורים הכי מגעילים בטבע. אבל את לא כמוהם. אני רואה מה את מנסה לעשות אותי, הזונה! את יודעת מה אני אעשה לך? את יודעת מה אני אעשה למשפחה שלך? את כולכם אני אשרוף! את כולכם אני אשרוף!